כיף שחזרתם אליי, כאן שקד פרומקין, ואנחנו הולכים להמשיך עכשיו בסלסה שיינז למתחילים. עד עכשיו היה לנו בעצם את הטאפים שיינז ראשון, היה לנו גם את הצלבות, ואנחנו עכשיו הולכים ללמוד את השיינז הכי הכי קלאסי והכי מפורסם, סוזי קיו. אוקיי? סוזי מה? סוזי קיו. והוא נראה ככה. 5, 6, 7, בעצם סוזי קיו. סוזי קיו. בואו נפרק את זה לאיך אנחנו בעצם עושים את זה. אז אנחנו מתחילים עם רגל שמאל, אנחנו עוקפים את ימין, מצליבים את הרגליים, דורכים, ואז ימין מתקרבת ושמאל מתרחקת. מין צעד רדיפה. בואו נעשה את זה שוב ביחד, יש לנו שמאל, ימין, שמאל. עוד הפעם, 6, 7 ושמאל, ימין, שמאל. מפה ימין עוקפת את שמאל, ימין, שמאל, ימין. בדיוק ניחשתם נכון, אותו הדבר קורה לשני הצדדים. שוב לצד הראשון, יש לנו שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין. להצליב, לקרב, להרחיק, להצליב, לקרב, להרחיק. להצליב, לקרב, להרחיק, להצליב, לקרב, להרחיק. עוד פעם אחת אני אעשה אתכם מהצד, שתוכלו לראות, 6, 7 ו... סוזי קיו, סוזי קיו. שמאל ימין שמאל, ימין שמאל ימין ושמאל וימין שמאל ימין. עכשיו אם אתם שמים לב, הברכיים שלי קצת כפופות, משקל הגוף שלי קדימה לכיוון הקריות, אני לא מתכופפת אבל כן הוא קצת קדימה בהטייה, ואני דורכת על הקריות, אני משתדלת לשמור את המשקל על הקריות, ולא דורכת על כל הרגל, אני לא מורידה את העקב לרצפה. פה בסוזי קיו, העקב שלי נשאר באוויר עם הברכיים הכפופות. זה מאפשר לי לשלוט במשקל יותר טוב, להיות זריזה יותר ולזוז יותר בקלות. אנחנו לא צריכים לעשות פה צעדים גדולים, צעדים קטנים זה מספיק. בואו ננסה את זה ביחד, נחשוב על הכיפוף של הברכיים, משקל לכיוון הקריות, ואנחנו מתחילים עם רגל שמאל. אז יש לנו שמאל, ימין, שמאל. ימין, שמאל, ימין, ושמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שוב, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין. בעצם אתם שמים לב, אנחנו שומרים על הקצב של הבסיס שלנו, כלום לא השתנה בקצב, לא השתנה שום דבר ברגליים, מה שהשתנה זה הכיוונים. במקום ללכת שמאל, ימין, שמאל, אנחנו הולכים שמאל, ימין, שמאל. הדבר השלישי שככה יעזור לנו מעבר לכיפוף של הברכיים ומשקל של הקריות, זה האגן. My hips don't lie, יש לנו פה מלא מלא כוח שאנחנו יכולים להשתמש בו. בעצם במקום רק לדרוך בהצלבה, האגן הוא זה שאופ, נותן לנו טוויסט, זה נקרא hip twist. האגן מתחיל, יש לנו שמאל, ימין, שמאל. האגן מתחיל את הסיבוב, הוא נותן טוויסט וטוויסט. עם האגן. שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין. הרגל יוצאת רק אחרי שהאגן מסתובב. בואו נעשה איזה תרגול קצר, רק של הטוויסטים, אנחנו נעשה טוויסט, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין. מרגישים את זה? מעולה. והדבר האחרון, הרביעי והאחרון, זה הידיים, הידיים לפני הגוף, ממש פה. בטח הזה, בעצם נשאר לאותה החזית. האגן הוא מסתובב, אבל בטח הזה נשאר קדימה. אוקיי? זה עוזר לנו לשמור על שיווי משקל, על יציבות, וככה גם הידיים, הם לא פה מאחורי הגוף, לפני הגוף. בואו ננסה לחשוב על כל הדברים האלה ביחד, אני יודעת, זה קצת הרבה דברים לחשוב עליהם, אבל לאט לאט. נתחיל עם רגל שמאל, 6, 7, ברכיים כפופות, ושמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין. האגן מוביל את הרגליים, ידיים לפני הגוף, ימין, שמאל, ימין, ושמאל, ימין, שמאל, ימין. עוד פעם אחת עם הגב אליכם, 5, 6, גו. שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין. לדרוך דרך האצבעות, דרך הקרית. שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, ושמאל. ימין, שמאל, ימין, לבסיס. 5, 6, 7. מעולה. עוד שנייה נתרגל את זה עם מוזיקה,
דבר אחד אחרון חשוב, כשאנחנו עושים את ההצלבה ואת החילוף, אנחנו לא רוצים לעשות צעד גדול עם הרגל, לא רוצים ליישר אותה, אלא כמה שיותר קרוב לגוף לעקוף. אחרת, ייקח לנו יותר זמן, זה מסורבל, זה קצת מגושם, אנחנו רוצים כמה שיותר מהר, הופ, לעקוף ולשמור את הגוף קרוב. בכללי, צעדים קטנים, זה מילת מפתח כאן, צעדים גדולים יקשו עלינו ויעטו אותנו, צעדים קטנים יאפשרו לנו להיות ככה יותר מהירים, יותר זריזים, יותר מדויקים, ולשלוט במשקל שלנו. אז אנחנו נתראה בסרטון התרגול הבא של סוזי קיו עם המוזיקה.